מצרף על אותו פאזל שככה מתחילים לאט לאט לחבר את החלקים. אני חושב שאנחנו יכולים להוסיף עוד שני דברים מעניינים. האחד הוא שככל הנראה סכינים נתגלו בתיקו של אחד מהם. מעבר לכלי הנשק החמים גם סכינים היו שם. זה נקודה אחת. נקודה שנייה היא שאחד האנשים שירו עליהם ובאמת ניסו לנטרל אותם, לפגוע בהם, היה אותו מאבטח שנמצא בבניין רשות השידור, ממש מרחק של 100 מטר לדעתי מהמקום שבו אני נמצא עכשיו, ממש סמוך למקום הפיגוע. מעבר לכך, הזכרנו את זה קודם לכן, חגיגות כבר בערים הפלסטיניות השונות, אם זה טול כרם, אם זה חברון, אם זה עזה, אותה רצועת עזה ששם אנחנו כבר דיווחנו על כך קודם לכן. אנחנו שומעים את בחירי חמאס, גם אסמאעיל הנייה, גם מושיר אל-מסרי, מברכים על הפיגוע הזה. אמרנו, זו לא נטילת אחריות שלהם, אבל בהחלט ברכות ששלוחות מרצועת עזה לעבר שני המחבלים. יותר ניסיון אפילו לנחס את הפיגועים הללו בדרך כלל אליהם, אל הארגונים. מועד, אנחנו מבינים שמדובר במחבלים שחמושים בנשקים מאולתרים. אם תוכל לספר לנו על בסיס הפיגועים הקודמים, אם זה נשקים שהם מגיעים איתם מהגדה המערבית, נשקים שהם מקבלים באמצעות סיינים כאן